שלום חברים וברוכים הבאים לגיימי. היום נדבר על המשחק החדש לנינטנדו סוויץ', סופר מריו וונדר. מצטער על התלבושת, זה חזק ממני. אין ספק ש-2023 הייתה שנה חזקה של נינטנדו ושל מריו בפרט. הסרט היה הצלחה פנומנלית שעלתה על כל הציפיות. בנובמבר נקבל רימיק של ה-RPG הראשון והטוב ביותר של השרברב האהוב. וב-20 לאוקטובר, היום שאני מכנה ספיידר וונדר, לצד ספיידרמן 2 המצופה לפלייסטיישן 5, יצא סופר מריו וונדר לנינטנדו סוויץ'. וחברים, מדובר במשחק המריו הדו-ממדי הטוב ביותר שיצא מאז מריו וורלד 2 יושי's איילנד. אבל אם נהיה כנים, לא הייתה לו תחרות מטורפת. מאז שמריו 64 יצא, משחקי הדגל של מריו התמקדו בהרפתקאות תלת-ממדיות אפיות, בעוד שהסגנון הדו-ממדי הקלאסי המשיך דרך משחקי יושי וסדרת האחים סופר מריו יו, שמעבר לגיימפליי מריו כיפי ונוסטלגי, לא חידשו הרבה או הגיעו לגבהים של משחקי מריו קלאסיים. מבחינתי, הם היו פילרים גנריים שמטרתם הייתה לסתום חור בלוז כשחסרים משחקים, ולהרוויח כסף קל על משחק שיחסית זול לנינטנדו לפתח ובזריזות. אז חשוב לי לשים את זה על השולחן. ניגשתי למריו וונדר לא עם ציפייה אדירה, אלא אופטימיות זהירה. סקרן לראות האם זה עוד מריו יו עם שדרוג מינימלי, או הרפתקה שמתקרבת לגבהים של קלאסיקות כמו יושי's וורלד ומריו 3. אולי אפילו יצליח להפתיע אותי בגדול וייתן פייט למריו אודיסי המדהים על תואר משחק המריו הטוב ביותר של הסוויץ'. עכשיו שסיימתי אותו, יש לנו הרבה על מה לדבר. אז תנו לייק לסרטון, ירשמו אם אתם חדשים, ולטס גו! מכירים את כל הבדיחות על זה שמריו עושה פטריות? אז בסופר מריו וונדר הבדיחה הופכת אמיתית. הגיימפליי במשחק הזה אשכרה סובב טריפים והזיות שמריו עובר בממלכת הפרחים. לא מאמינים? אני אסביר. מריו, לואיג'י, פיץ' וחברים מוזמנים לפלאואר קינגדום על ידי הנסיך פלוריאן, שמציג בפניהם את אוצר הממלכה. פרחי הפלא בעלי הכוח לשנות את המציאות. בזמן התצוגה חברי המשלחת מותקפים, תיראו בשוק, על ידי קינג באוזר, הנבל המסור בעולם, שמשתמש בפרח הפלא כדי להפוך את עצמו למבצר מעופף ולכלוא את תושבי הממלכה. כעת על מריו הנסיך פלוריאן ושאר החברים למצוא ולאסוף את 6 הזרעים המלכותיים ברחבי הממלכה, בכדי להחזיר את הסדר על קדמותו. סופר מריו וונדר הוא הניסיון הראשון הרציני של נינטנדו להחזיר למריו את טייטל מלך הסייד סקרולר מימים עברו. בזמן שהיא הסתפקה בשחרור המשכים בטוחים וסתמיים, יצאו מגוון פלטפורמרים משגעים, מריימן לג'נדס ליוקה לילי והמבצר הבלתי אפשרי, לדונקי קונג קאנטרי טרופיקל פריז, סלסט, סופר מיט בוי ועוד. כל אחד מהמשחקים האלו לקח את ההשראה הראשית שלו ממריו, ובזמן ששיחקתי בוונדר, זיהיתי לא מעט השראה שלקח מהם בחזרה. בעוד שמשחקי מריו יו הסתכמו בעיקר במרוץ לדגל בסוף כל שלב, מריו וונדר שם דגש על 2 קולקטיבלס שעל שמם קרוי המשחק, פרחי וזרעי הפלא. הזרעים, בדומה לירחים במריו אודיסי, הם המפתח לפתיחת שלבים נוספים והתקדמות בין אזור לאזור. פרחי הפלא, המופיעים בגלוי או בחבוי בכל שלב במשחק, הם הכוכבים האמיתיים והחוזקה הגדולה של וונדר. בכל פעם שנאסוף וונדר פלאואר, משהו מופלא יקרה מול עינינו. המסך ישנה צורה לחלוטין, מריו יהפוך לגומבה או יצור ג'לי שנדבק לקירות, והגיימפליי ישתנה ממריו קלאסי למופע מרהיב של התרחשויות משונות. אולי הצינורות הירוקים אליהם אנחנו רגילים יתחילו לזחול כמו תולעים ארוכות, אולי יתחיל מטר אינסופי של מטבעות או כוכבי הגנה צהובים, ולפעמים השלב, האויבים וכל אובייקט אחר סביבנו יתחילו פתאום לשיר ולרקוד בקצב המוזיקה, בדומה למסכי המוזיקה האדירים מריימן לג'נדס. כל שלב מכיל טוויסט שונה ומפתיע, שאני בטוח שהיה כיף למפתחים לייצר, כמו שלנו כיף לשחק. בין שלב לשלב נוכל לחקור את המפה הכללית, המכילה חנויות, שלבי בונוס קצרצרים, ואתגרים דרכם נוכל לפתוח מגוון של סיכות ייחודיות, המאפשרות לנו גישה למספר בונוסים שימושיים ביותר.
לדוגמה, הסיכה הראשונה שנשיג, ואולי השימושית מכולן, הופכת את כובעו של מריו למצנח המאפשר ריחוף קצר ומדויק. יש יכולת שממגנטת אלינו מטבעות, רגלי קפיץ שגורמות למריו לקפץ ללא הפסקה וגבוה יותר, מתקפת דש בזמן שחייה, וזה רק על קצה המזלג. בכל פעם שניפסל או נתחיל שלב, המשחק ינג'ס לנו לבחור או להחליף את הסיכה המאובזרת כרגע. ניתן אגב לשנות את זה בהגדרות, אבל בתכלס הכובע מצנח כל כך שימושי שלא מצאתי סיבה להקריב אותו לטובת סיכה שהרגישה פחות קריטית. בעיניי נינטנדו קצת פספסה בכך שלא נתנה לנו להבזיר יותר מסיכה אחת בו זמנית. זה היה גורם ליכולות פסיביות, כמו גלי הסודות, להיות יותר רלוונטיות, ולאפשר לנו לייצר שילובי יכולות מעניינים שהיו עושים את השלבים בסינגל ובמולטיפלייר עוד יותר כיפים. ואפרופו מולטי, סופר מריו וונדר מאפשר למי שיש לו מנוי נינטנדו אונליין לשחק עם אנשים אחרים ברחבי העולם, להתחרות עד לקו הסיום, לעזור אחד לשני למצוא סודות, או אפילו לשחק בשלבים שונים במקביל. ניתן לתקשר עם רוחו של שחקן אחר, או שלט שהשאיר אחריו, בכדי לחזור לחיים אחרי שנפסלנו, במקום להתחיל מהצ'ק פוינט האחרון, כמו במצב הסינגל פלייר. הדבר אולי הכי אהוב עליי בפלטפורמרים הוא טרנספורמציות מגניבות. ובעוד שבמריו וונדר אין הרבה פאוור-אפס חדשים, חליפת הפיל החדשה היא הכוכבת הבלתי מעורערת בגזרת הבונוסים. אליפנט מריו מסוגל לחסל אויבים בקלות ולהשפריץ מים עם החדק השמנמן שלו, ועוזר מאוד באתגרים מול אויבים מרובים או מציאת סודות מאחורי קירות לבנים. קיימת גם חליפת תחפור המאפשרת חפירה לתוך האדמה והתקרה, וחליפת בועות שנותנת לנו להפריח בועות. לצד כמובן חליפת פרח האש הקלאסית של מריו. מה שכן, במהלך הטריפים של פרחי הפלא, נזכה לראות את מריו במלא צורות חדשות שספציפיות לאותו שלב בלבד. מריו והעולם שסביבו מונפשים בצורה יוצאת מן הכלל. בקלות המשחק עם האנימציה הכי מושקעת בסדרה. במאי המשחק אפילו הודע שסרט האחים סופר מריו גרם לצוות לרצות להשקיע באנימציה יותר מבעבר, והתוצאה מדברת בעד עצמה. מריו מגיב לכל סיטואציה עם הבעות פנים מפורטות ומצחיקות, ורמת ההנפשה הגבוהה בולטת גם בשאר הדמויות איתן ניתן לשחק, בטרנספורמציות השונות, באויבים ובעיצוב השלבים. המחזה של אליפנט מריו בקושי דוחס את עצמו לצינור ירוק טיפוסי, לא נמאס גם בפעם ה-100. ובפעם הראשונה מאז מריו 64, נינטנדו הביאה מדובב חדש עבור מריו בשם קווין אפגני, שמשמר את הקול האיקוני בקלילות, מוסיף מלא קולות וסאונד אפקטים חדשים, ובכנות, אם לא הייתי יודע שצ'ארלס מרטינט, המדובב המקורי, שוחרר לאחרונה מתפקידו עם חיבוק גדול מנינטנדו ותואר רשמי השגריר של נינטנדו, לא הייתי מזהה בך שזה מישהו אחר. אז good job קווין, welcome to the club. עכשיו בואו נדבר על מה שפחות מופלא בעיניי במריו וונדר. דבר ראשון, הבוסים. או יותר נכון, זה שהם לא ממש קיימים. בסיום כל אזור במפת העולם, נלחם מול באוזר ג'וניור המאוס, בקרבות בוס כל כך כלילים, שצריך ממש להתאמץ כדי להיפסל בהם. קופצים עליו, מחכים שיעבור לו הטנטרום, ואז קופצים עליו עוד פעמיים. איך נפלנו לכאן אחרי הבוסים המעולים של אודסי? ממש לא ברור לי. לפחות תנו לנו להילחם באיגי, מורטון ושאר הילדים של באוזר, כמו שהיה בעבר. דבר שני, אני יכול רק להגדיר את רמת הקושי במשחק כבייבי מוד. ובייבי מריו אפילו לא מופיע פה. יש המון שלבים מהמשחק שהם בפועל, לא יותר מחדר בונוס מפואר בו רצים כמה שניות, אוספים מלא מטבעות, תופסים את זרע הפלא והופ, אנחנו כבר בדרך למסך הבא. אני מודע ומעריך את העובדה שנינטנדו רוצה שכולם יוכלו לסיים, ואף כללה מספר דמויות שלא יכולות להיפסל, ויאפשרו לכל סוג של גיימר לצלוח את האתגרים השונים. אבל בשלב מסוים, שמתי לב שאני מתקדם מהר ממה שציפיתי במפת המשחק, וזה בייס אותי. המסכים מקוריים ויפהפיים אחד אחד, אבל זה לא שיש מאות מהם. ורמת הקושי הנמוכה בשילוב עם העובדה שרוב השלבים די קצרים, גורמת לסופר מריו וונדר לראות כמו הרפתקה קצרה יחסית, בהשוואה למשחקי מריו דו-ממדיים אחרים. קיימת מפת עולם בונוס סודית עם מספר מסכים מאתגרים, ואפילו כמה אקסטרה שלבים סופיים קשים במיוחד, אבל קרוב לוודא שהמשחק ייגמר גם לכם יותר מהר משתצפו. ובשונה מהרבה משחקי מריו אחרים, תוכן האנד גיים פה לוקה בחסר.
משהו נוסף שגרם לי להרגיש שהמשחק מכוון לילדים אפילו בסטנדרטים של נינטנדו, הם הפרחים המדברים המעצבנים שצצו כל רגע כמו קריין ספורט מסטול, בכדי לזרוק עלינו פנינים כמו וואו, זה היה מלחיץ, או אני מאמין בך. במין קול דבילי שלהרגשתי יותר במקום בברני מאשר במריו, אבל היי, אולי זה רק אני. ניתן לחבות את הקריינות או לשנות את השפה שלה בהגדרות המשחק. לא שביפנית הם נשמעו יותר טוב. אז כן, היו לי מספר בעיות עם מריו וונדר, וכן, נהניתי מאוד מאוד מהרבה חלקים אחרים במשחק. נראה לי שהגיע הזמן לעבור לשורה התחתונה, לא? Here we go! לסיכום, אחרי שנים של משחקי האחים סופר מריו יו שהרגישו כמו חיקוי גנרי ונטול קסם של 2D מריו בתקופתו היפה, חשבתי שהגעתי למיצוי מוחלט של סגנון המשחקים הקלאסי של השרברב האיטלקי האהוב. והנה וונדר הגיע, והראה לי שניתן להוציא עוד מים רבים מהבאר הוותיקה והטובה. קונספט פרחי הפלא גורם לכל מסך להיות מבדר ומפתיע. הקולקטיבולס נותנים משמעות נוספת לחקירה יסודית של כל אזור, והאנימציה המושקעת גורמת לעולם של מריו להרגיש חי מתמיד. גם פס הכל מעולה, למרות שהוא לא בין הטובים בסדרה. המשחק עצמו, הנאה מובטחת. לשלוט במריו תמיד היה כיף ותמיד יהיה, אך מעבר לטוויסטים היצירתיים בכל שלב, המשחק לא מציע גיימפליי בכמות או באיכות של מקבילה ותלת ממדיים. אם נינטנדו רק הייתה חורגת ממנהגה ומוכרת אותו ב$10-20 פחות, הייתי ממליץ על המשחק הנפלא הזה ללא כל הסתייגות. אבל אם נינטנדו לא עושה לנו הנחות, אין סיבה שלא נחזיר לה באותו מטבע. הבוסים, למעט הבוס האחרון, מאפנים לגמרי. תנועות מתקדמות ממשחקים מודרניים כמו קפיצה אחורית או משולשת הושמטו מהארסנל. המסכים מעולים, אך רבים מהם קצרצרים וכלילים, ומי שמצפה לתוכן אנד גיים מכובד עומד לצאת מאוכזב. סופר מריו וונדר הוא עוד משחק איכותי בשנה השישית והמוצלחת באופן מפתיע של הנינטנדו סוויץ', ומקרה קלאסי של שני צעדים קדימה, צעד אחורה. כמשחק מריו ראשי הוא לא משתווה לגדולים כמו אודיסי, גלקסי או 3D וורלד, אך כמשחק מריו דו-ממדי הוא הטוב ביותר שקיבלנו מאז שנות ה-90, צעד ענקי לגדולת העבר, ואני כבר מחכה להרפתקאות נוספות בממלכת הפרחים שיצללו אפילו יותר עמוק למציאות ההזויה של פרחי הפלא. הציון שלי לסופר מריו וונדר 80 מכל טוב. מקווה שאהבתם את הביקורת חברים, ואגב, בתזמון הזוי, ממש עכשיו שסיימתי לערוך אותה, הגיעה חבילה מנינטנדו. בואו נראה מה יש בפנים. עותק פיזי של המשחק, פלאש מריו, פלאש לואיג'י, יש לי כבר 3 כאלה, אבל אף פעם לא יכול להיות יותר מדי. סט מדבקות מכובד, מחברת, כובע מריו מנייר, וחולצת סופר מריו וונדר, שמקדימה יש את הדמות האהובה עליי, ומאחור הארטוורקים דמויות שאני יותר אוהב. תודה רבה לנינטנדו על החבילה ועל הקוד לסקירה. ועכשיו תורכם חברים, מה חשבתם על סופר מריו וונדר? כתבו לי בתגובות. אל תשכחו לעשות לייק לסרטון אם אתם רוצים לראות עוד ביקורות אפיות של גיימי, יירשמו לערוץ אם אתם חדשים, ומוזמנים לקהילת הדיסקורד המדהימה שלנו. ואנחנו נתראה בקרוב בביקורת למשחק אפילו יותר הזוי מסופר מריו וונדר, אלן וייק 2. ביי חברים.